לסרטון שלי, שבו אני אראה לכם איך בעצם מגינים על אנדרואיד מפני וירוסים כמו זה. ואז מה שצריך לעשות זה בעצם להיכנס להגדרות ולכתוב בחיפוש הגנה על אותו הגנה, ותחפשו הגנה על הטלפון. בעצם רק הגנה, סליחה, אני ממש מבלבלת. ואתם בעצם יכולים גם להגדיר שאם יהיה לכם ספאם, זה לא ייתן להם, להיכנס לטלפון שלכם וכאלה, כי הם ישר יגידו לך שזה ספאם. עוד משהו שאפשר לעשות זה בעצם הגנה על יישום, וזה ממש דחוף, הוא כותב לי, ואז עושים אפל, למען הבטחתך הגנה על היישום יבצעו סריקה לאיתור בעיות בכל פעם שתתקין יישום חדש. ייתכן שיישומים יתקנו לאט יותר, אבל לכך תוכל לחסום התקנה של יישומים עם סיכוני אבטחה. אתם קוראים לזה ועושים מוסכם, ואז אתם עושים סרוק טלפון. הוא עושה לכם סריקה עכשיו. ואז אתם רואים, הוא אומר לי לנקות את הטלפון באותה אפליקציה כזאת של הווירוס. לחזור לסריקה. כי מתי שזה מסיים, זה יגיד לכם מה מצב הטלפון ומה צריך לנקוט. לא זוהי מי ולאחר כן הטלפון שלכם מוגן, וכל וירוס שייכנס לכם לטלפון ייכשל. אני מקווה שעזרתי. ביי.